שלום, לי קוראים גלבוע קוסם, ברוכים הבאים למועדון הקוסמים. אני רוצה להציג לכם קסם עם שטר כסף. אני לוקח גומיה, מניח אותה במרכז, לוקח התו משרדים, מניח פה, לוקח התו אחר, מניח פה. עושה משהו מאוד מאוד פשוט, מקפל את שני הצדדים, ולא תאמינו, ברגע שאני פותח אותם, התווים התחברו לגומיה. רוצים ללמוד? זה הזמן להיכנס. אז מהו סוד הקסם? הקסם הזה הוא קסם מאוד מאוד פשוט. הטכניקה היא בעצם לקחת את הגומיה, להניח אותה במרכז השטר. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת התו אחד, להניח אותו באמצע, תו שני, מצד השני של הגומיה, והסוד הוא נמצא בתנועה הזאת. את הכפל הזה של השטר אנחנו שמים בתו הימני, ממש בצורה הזו. את הכפל השני אנחנו גם שמים אותו בצד הימני של השטר. עכשיו הכנו את הקסם. ברגע שאנחנו מושכים את השטר משני הצדדים, התווים התחברו לגומיה. אז נא להתאמן הרבה, וכמובן להצליח. שיהיה לכם בהצלחה. ביי ביי.